אתה אוהב בשמן משואות, אחי? שמקבלים אותי כמו שאני. הבית, את המשפחתיות, את הכיף, את האהבה לשבת של כולם, מפעלים, את האנשים בעיקר. האנשים זה הדבר הכי חשוב. חניכים, את החיוכים שלהם, שהם שמחים, את הכיף בפעולות. מוזיקה המזרחית שנותנים לי לשים כל הזמן בימי עבודה ולהמשיך לעשות מוזיקה מזרחית. אני אוהב בשק משואות. קופסאות ממתקים. לא! נודר, אני חולה על זה, אני אף פעם לא מכין, ויש מלא ילדים קופסאות ממתקים. נודר, אני גם אוהב הכי הרבה בשבת את רס קליפה, שהוא גם המרכז שלי, והוא גם חבר שלי, והוא גם אח שלי היקר. בוא נגיד. למה אתם בצופים? כל החיים שלי בצופים. התחלתם? אוקיי. אני בצופים כי אני ממש נהנית, כי אני פה מכיתה ד' ו... מה אני עושה פה? לא אוכל של ההורים. אני מחכה לרגע שמבנה יעמוד, ואז אני אגיד כזה וואו איזה כיף, הכל עבד, מהמם, למרות שרז אמר שלא יהיה יפה, אבל יהיה יפה. וזהו, שנזכה מקום ראשון כמובן. בדיוק! פטל הכי טעים. פטל! וואי איזה פטל! למה אנחנו מחכים במחנה קיץ? אני מחכה במחנה קיץ, למסדרים, ולאדום לבן, כאילו כל דרך, ולחזור. לאווירה, למשפחה, לאווירה, לאמא ואבו. נכון, למבנים, לכן האוכל המטורף שיהיה. לעומר וירון, נכון. נכון. אז אני הכי מחכה לרגע הזה שהחניכים באים, והשכבה כולו באווירה, ומורל, ועניינים, מחכה, גם שנגיע ליום חלוץ האחרון ונראה את המבנים המדהימים שהשכבה והקורס בנו, וגם שנגיע ליום האחרון כל החניכים למסדר פרסים, ונהיה כל השבט ביחד, באדום לבן על הפנים. אחי, אני מחכה עכשיו לפרסים, שניקח אותו ראשון, ולמסדר דמעות, לגמרי גם מחכה אליו הרבה זמן. יאללה חמודים, הייתם מספר אחד, אתם מספר אחד, אתם תהיו מספר אחד, משואות אימפריה. משואות, אתם מתחילים עכשיו תהליך משמעותי, אבל תהליך קצר, וזה הזמן לנשום עמוק ולתת רייס, וכמו שאמר מופסה, תזכרו מי אתם ומה אתם, אתם המלך, ובהצלחה. וידי ויני ויצ'י, יוליוס קיסר לפני הספירה. באתי, ראיתי, כבשתי, רועי בן דוב 2015, קדימה רבאק, סומך עליכם. למה לא חבר'ה? למה לא? נדיר!